מתי חיבקתם אישה בת 90? איזה כבוד יש לנו. יאללה. יאללה מה? יאללה תגיד לחברים שלך. בוא נלך, לחברים כבר לא. את תהיה יחד קרן היום? ואנחנו נרכב על הקשת? כמו כלום. אני חושב שזה בדיוק במידה. יאללה, ניפגש באוויר. אני לא מרגישה כאילו שאני בת 90 בכלל. אני יכולה היום להשתולל כמו בחורה בת 17. יש לי ראש צעיר, וזה לפעמים עומד בעוכריי דווקא. למה? למה? כי הגוף הוא לא כל כך צעיר, וזה מתנגש. את מבינה? אז אני אומרת, הלו, תירגעי, את בת 90, את לא יכולה לעשות את הדברים האלה. זהו? תסתכלו על התמונה שלי, איך הייתי בת 20. נו, ותשוו את זה להיום שאני בת 90. מה אתם אומרים? זוועה, לא? הנה, זאת אני. והיום כשאת מסתכלת על התמונה הזאת? אני אומרת, וואו, וואו. נכון, את מסתכלת במראה ואת אומרת, מי זאת האישה הזאת? נכון, זה לא אותה אחת שראיתם את התמונה שלי פה, בחייך. זה לפעמים עושה מצב רוח לא טוב, אני אומרת לכם את האמת, לפעמים אני ככה נכנסת, אחר כך אני אומרת, אבל זה מה יש, מה את יכולה לעשות? ככה תמשיכי וזהו זה, אין שינויים עכשיו. שלום לכם. אני אוהבת מאוד בגדים. מה שאני אוהבת מאוד כתום, צהוב, סגול. אני שונאת שחור. ואני חושבת שהצבע הוא מראה את האופי שלך, את הגישה שלך לחיים, את האופטימיות שלך. וזאת, אני באמת אופטימית, זה מה שמחזיק אותי. אני קמה בבוקר, אני אומרת, מה אני לובשת היום? היום בא לי על אדום, היום בא לי על צהוב. ככה, סתם. אני אוהבת ריגושים, את מבינה? אני אוהבת לעשות כל מיני דברים שהם אקסטרים, ככה קוראים, זהו, כאלה. הייתי על נמר חי. לא יודעת איך להגיד לך, אני אוהבת את כל הסכנות. זהו זה, לא של עולם, אתם לא יודעים מה אתם מפסידים. נפלא, את מבינה מה זה נפלא? שולי, את שומעת? נשארתי בחיים, הנה את רואה? כל הכבוד. אומרים חיים פעם אחת, אני תמיד טוענת, לא נכון, מתים פעם אחת. חיים כל הזמן, אבל מתים פעם אחת.